שלום לך ילדתי, שלום מאמא, לך אני שולחת עוד מכתב, את כל אהבתי הכנסתי פנימה, ועוד אוסיף מעט על המצב. אמנם היום די קל לשמור על קשר, יש סקייפ, יש אימייל, יש גם אינטרנט, אבל אני צולחת את הקשר רק כשאני נוטלת דף ועט, כותבת לך מדי שבת בערב, והמילים זורמות כבר מעצמן, לשתף אותך זוהי הדרך, כיצד עובר אלינו כאן הזמן, מכתב ועוד מכתב שולחת ומספרת כמה נחה, גיל 90 גיל נפלא, זה לא הסוף, זו רק ההתחלה. ביום שישי יש חגיגה קבוע, באים אלינו כל הילדים, יושבים ומספרים על השבוע, במטעמים שלי הם מתכבדים, בורקס עם גבינה בנוסח סבתא, עוגות וקורסונים עם ריבה, שאברהם הכין איתי בצוותא, אותם טיבלנו בהרבה חיבה, יש נכדים ושתי נינות אפילו, אך אברהם תמיד קצת מקטר, 7 ו2 זה כלל לא מספיק לו, נזכר הוא שלויצו יש יותר, לאט לך לאט יא סבא, אתה בכל מקרה כבר רבא, אברהם אין דבר, מה שלא היום נספיק מחר. ביום שני נוסעים לירושלים, יומיים של טיול לוותיקים, אברהם ארגן 1 ו2, ותכף אארוז את התיקים, כי אברהם כפי שאת יודעת, בבית הוא מאוד משתעמם, לכן לא יעלה הוא על הדעת לתת לנו לנוח יום שלם. ואת יודעת, יש גם על הגלובוס פינות בהן עוד לא עשה סיור, תהיתי, מיקרונזיה וגם רודוס, אך גם לשם נגיע זה ברור. טיול אחרי טיול ברצף, ולי מעט מהיר הקצב, אברהם אין דבר, מה שלא היום נספיק מחר. לא אעריך יותר בסנטימטר, כיוון שמאוחרת השעה, אפסיק עכשיו ילדה את כל היתר, אכתוב עד יום הולדת 100. יופי.